אז להגיד עידני, סייר, גביה זכבה כולנו. בטרקטור איזה מטיבה, מלילים, כלום בתרסיבה, חלי תרסיבה, פאטי למטיבה, כלום דיחה למטיבה, צ'וצ'ה קוליבה, כל מטיבה. חזר קוליבה לנו שני, כולן כל חבלה, בטרקטורי, כלום בטרקטורי ובחטי גזיבה אתה סייר, גזיבה סייר. אתה גסייר גביה קלדת הסתה, אז גדו, משפחה, הקלדת הסתה התווה, כלונה שגזיבה תקדוניה, נכון? תקדקי יטיבה, גסייר יטיבה, משפחה, משפחה יטיבה. אז או משפחה יקלדה התווה לה, כלו כן בדוקה, חטא מטיבה גאילה לה, דאבה. כן, מחמילה נעשת דאבה, מטיבה כמה, כלו חטא גורניה כמריבה, ורחליבה בקודי, מה יום אלה, באמת סייר לה, גדידן סייר יהיה לה. זה לא סתם סייר יהיה לה, באמת. לגאילה, לגזיבה סייר, הרצי ולה, לשעת התרס ועלו, ואיך אתה כלי תרסי ועלה, לבלי לסתיר. מקבר כל. גזיבה סייר, אז כבר... אני כבר בו לך בגדול. לא קרסיבה. הרכסו כי צנועות, איך אומרים צנועות? מה שהיה להם? מה התוועלו כחליבה? הרצי התוועל לחליבה, גסעיר יטיבה, תעשה, עשרית שכבר בלה. גזיבה סעיר, דיחנה לחליבה, סבאבר מטיבה. נכון, סבאבר מטיבה, נכון. סבאבר הוא קורי, קורי מטיבה בלשם. קורי, מטיבה בלשם. איך אומרים מגש? סיני. סיני, סיני. סיני מטיבה, איך אומרים כוסות? גלסיה. איסקנה. איסקנה בגולס. בתוכו שמים את זה. מטיבה. כן, מטיבה גפו. צ'אי דרנבו, צ'אי קנו. שקר ליטבה. סמבר. קנו סמבר. קנו. הרכן הוא חטא ש... כמו שהלכו עד שיש מי... מה כבר איתם? מה לא שוט שיהלכו? הוא לא מודד מפייטר. תמה לא שוט שיהלכו, אין לך? קאווה. קאווה. קאווה, שקר דרים. אחי, חאווה לשתף, אפילו חאווה לך זה לבי.